אז מה קורה כולם? מחר אנחנו יוצאים לשביל ישראל בטיול של שבוע מסע ים אל ים מנהריה לכנרת. הולך להיות כיף, הולך להיות חוויה, הולך להיות מעניין. אנחנו מצלמים לכם את כל הטיול ונשתמע כמו שאומרים בבוקר. בוקר טוב לכל הצופים. בוקר אור לכל הצופים. אנחנו כאן בדרך למסלול שלנו, ים אל ים. בטבעי שלנו. הכל טוב, בטבעי שלנו. יאללה, להתעדכן מהדרך, איך להתעדכן. יאללה. טוב, אז עכשיו אנחנו הולכים. עברנו כבר איזה כמה, 5 קילומטר? עברנו 7. 7 קילומטר. עברנו את הבננות, עברנו את הקופים. ועכשיו אנחנו... נעבור גם את זה, ועכשיו אנחנו בדרך ל... שהילד עושה כזה סטורי טיים? אנחנו בדרך לאנשהו. ימינה. סתם, אנחנו בדרך אין מיונז, מה זה היה? אין חרדלית. אנחנו בדרך לחרדל. ולמה הדרך הזאת לא נגמרת? די! תיגמרי כבר! מה אתה מדלג? מה אתה מדלג? מה הוא מדלג? מה הוא עושה? הוא נראה כמו אפור לזה, השם האפור שלך, איך קוראים לזה? סקילי. אין זולה. מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים לערוץ. אנחנו פה באיזה זולה אחוז שרמוטה שמצאנו. שכחתי להזכיר, הסרטון הזה 16 פלוס. אם אמא רואה את זה, פרה, תזכיר. טוב, אז אנחנו פה בנחל המזרם. יש פה כל הקרו הזה. ויש פה את הילד המתפשט, שיש לו בכלל שהופך לבגד ים. איזה הזוי, אחי. וזהו בתכלס, יאללה, נתראה איך אמרת? עם מיונז? חרדל, בחרדלית.